שלא. אין לה קפה נינג'ארו שלי. וסביב מהנינג'ארו. ניקח למשל את זה. כמה סובבים. את הבון למטה. את האצבע למעלה. אפשר גם הפוך. מסתובב ככה, עד מסתובב ככה. החדשים, אפשר לשים את אלה. ובאחורים שמים כל מיני דברים. למשל יש לי קלף שחקן זה ואני רוצה לשים ולתקוף עם הקלף הזה. יש לי קלף שחקן כזה, אני לא יכול, בגלל שקלף הזה יש לו רמת קרח 2, לא, יש 0 רמת קרח. למשל אני אקח אדמה ואת הקלף, קלף שחקן אדמה ואת הקלף הזה, קלף לשתי הקלפים האלה. את אלה אפשר, בגלל שהקלף הזה קטן בקלף הזה. ולמשל יש בקלפים סימנים כאלה וסימנים בחדשים. יש שתי סימנים. סימנים כאלה וסימנים כאלה. הסימן הזה אומר שצריך לשים על סביבו את זה. הקלף הזה אומר צריך לשים על שחקן נשק זהב. ולכל קלף יש משמעות. ודוגמה הקלף, אוקיי, ויש גם קלפים כאלה יש להם סימן כזה, זה אומר שצריך לשים כאן קוביה. לא תמיד קוביה אחת. לפעמים זה שתיים בסטדים. יש גם סוגים של קלפים כאלה, שאם אתה מסתובב עליהם, אתה מפסיד. כלומר, רק מי שלא שם אותו. יש גם, הקלף הזה אומר שאם יוצא תיקו, הקלף הזה, אם יוצא תיקו, אז מי ששם את הקלף מנצח. זה הקלף שלמשל אני שמתי, הילדים שלי צריך לסובב בין העצמות. כלומר ככה. קלף זה אומר שקלף משימה. למשל אני שמתי אותו, אני צריך יש לו 3 הזדמנויות לסובב את הסביבון שלו בין שתי קלפים. אם הוא מצליח אז הוא מנצח בקרב, אם הוא לא מצליח הוא מפסיד בקרב. טוב, זהו להיום.